ברוכים הבאים לפרק מרהיב של הפודקאסט מודעות משפיע. היום יש לנו זכות לארח את רועי בן יוסף, כנף, המבריק מאחורי המדרשה לכנות, ארגון המתמקד בללמד אנשים למצוא ולהתחבר לעצמם בצורה הכי אמיתית ואותנטית שיש, ומלמד כיצד להפוך את האותנטיות למקור הכנסה. עד פה מדייק. אני מדייק פחות או יותר. כן. תשמע, אני זוכר שאני שמעתי אותך בפעם הראשונה. אני חושב איפה שזה היה שמעת? אצל... אתה שומע אותי? כן, כן, איפה שמעת? אצל איתן? שמעתי אותך אצל איתן, ואמרתי, הבחור הזה יש לו חשיבה מהפכנית. מהפכנית וחדשנית, מכיוון שבאמת העולם שלנו הפך להיות איזשהו במה מסוימת ברשתות החברתיות, ו... והנה, אנחנו רואים שאתה יצרת פה איזשהו ארגון שהוא פשוט, כמו שאומרים בארצות הברית, mind blowing. מה, מה נתן לך השראה ליצירת המדרשה לכנות? אני חושב שקודם כל מה שנתן לי השראה זה באמת מי שאני. זאת אומרת, הסתובבתי בעולם עם תחושה מצד אחד שיש לי משהו לתת, מצד שני שניסיתי להיכנס בתוך התבניות המוכרות, כל הזמן הרגשתי שאני לא בסדר, שאני לא מתאים, שאני לא נכון, שאני לא ראוי. כשניסיתי להצליח לפי כל מיני מודלים שנמצאים או מפורסמים או קורים, אז ניסיתי לעשות את כל הדברים שצריך לעשות, להכין את התוכניות עבודה ופה שם ושום דבר מזה לא עבד לי, והבנתי שמשהו פה לא מדויק למי שאני, זאת אומרת שהעולם לא בנוי בהכרח לכל סוגי הטיפוסים, הוא מביא איזה פורמט הצלחה אחד, עם שלבים מאוד מסוימים, עם תוכנית מאוד מאוד מסוימת, שלא מתאימה לכל סוגי האנשים, לכל סוגי החשמלים במוח. ואז התחלתי להבין בעצם שלכל אחד יש את הדרך שלו לזוז, ושאין איזושהי נוסחה אחת, אלא לכל אחד יש את הנוסחה שלו, ודבר יתגלגל לדבר, מהמם. וככה זה נולד. מדהים, מדהים, פשוט רעיון כל כך אה, אמיתי. כאילו, כל הכנות, כל האותנטיות, הטרנספרנסי הזאת, השיקופיות, אה, זה דבר שהוא הוא מדהים, הוא מדהים, כי יש פה סוג של רוגע. ברגע אתה לא צריך להיות מישהו אחר, זה כבר לוקח איזשהו נטל גדול מהבן אדם, שהוא לא צריך להתחקות אחרי שום דבר, אלא למצוא את האותנטיות האמיתית שלו. עכשיו, רק חשוב לי להגיד שזה הרבה יותר מזה, זה לא רק להיות אותנטי בעסק שלך, כי זה נראה לי כבר סוג של סטנדרט, כן? לפחות מבחינתי האותנטיות בתוך התנועה העסקית. יש פה משהו הרבה יותר מזה. האישיות שלי היא מוצר שאני מוכר. ואני מדבר בעצם על 4 שלבים. השלב הראשון זה קבלה שלי את עצמי, השלב השני זה היכולת שלי לקבל את האחר, השלב השלישי זה ללמוד מהאחר, והשלב הרביעי זה ללמד אותי. שללמד אותי זה בעצם ללמד את כל האישיות שלי, את כל התכונות שלי. נגיד, אם אני שונא שאני אובססיבי, אין סיבה שאני לא אלמד אובססיביות. אם אני שונא שאני שתקן, אין סיבה שאני לא אלמד שתקנות. אם אני דברן, אין סיבה שאני לא אלמד דברנות. אם אני מניפולטיבי, אין סיבה שאני לא אלמד מניפולטיביות. זאת אומרת, אני לוקח את האישיות שלי והופך אותה למוצר שלי. זה הרבה יותר מלהיות אותנטי בעסק שלי. זה ממש ללמד את איך שאני עובד, את איך שאני פועל, ללמד את האישיות שלי. זה עוד סטפ, אני יודע שזה מיינד בלואינג וזה כזה, רגע, מה הוא אומר עכשיו? ללמד את מה שאני, למה שמישהו ירצה ללמוד את מה שאני? וזו סיבה מאוד פשוטה, כי אנחנו זקוקים אחד לשני, ואין לנו מה לתת אחד לשני, חוץ מאת
הניסיון שלנו על החיים, והכלים שפיתחנו מתוך החיים, ואם אני שתקן, אז אני אלמד מדברן, ואם אני דברן, אני אלמד משתקן, ואם אני תמים, אני אלמד מניפולטור, ואם אני מניפולטור, אני אלמד מהתמים. זה סחר אינסופי באישיויות. ואתה חושב שאנחנו נמצאים באיזושהי תקופה שבה אנחנו ממש צריכים להיטען מכל מיני אישיויות אחרות שיבואו וייתנו את, כביכול, את מתנתם לעולם, לציבור? אני אגיד, אני אחלק את זה לכמה דברים. קודם כל, מה זה התפתחות? התפתחות זה היכולת שלי לראות את המציאות בהמון זוויות שונות. ככל שיש לי יותר זוויות על המציאות, אני יותר מתפתח. ככל שאני לומד מיותר אנשים, אני יותר מתקרב להיות האחד. נכון, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים להיות האחד. יש לנו כל הזמן את התחושה הזאת להיות אחד. אז ככל שאני לומד מיותר אישיויות, אני הופך להיות יותר האחד. זה אחד. שתיים, תראה, ה-AI, ובכלל כל העולם הטכנולוגי מחליף את העבודות הפשוטות. וככל שזה ילך ויתקדם, פחות ופחות נזדקק לפעולות פשוטות. ואז במה נסחור? במה נסחור? אנחנו רוצים לסחור, אנחנו רוצים שכסף יעבור בינינו, אנחנו רוצים את התנועת שפע הזאת. אנחנו נסחור במי שאנחנו. אני בחזון שלי, אתה לא תשאל אותי מה אתה עושה, אני אגיד לך, אני רועי, וזהו. כמו שאנשים אומרים, אני הולך לטוני. למה אתה הולך לטוני רובינס? אני הולך לטוני, אני סוף שבוע עם טוני, כן? אז אני אגיד, אני סוף שבוע עם רועי, אני סוף שבוע עם סטיב, אני סוף שבוע עם גילי, אני סוף שבוע עם נילי, כן? אני אלך לבן אדם, לא למקצוע שלו, המקצוע יהפוך להיות מיותר ורק הבן אדם יישאר. אם בהתחלה דיברנו על לשים את המקצוע בפרונט, להחביא את האישיות, שנות ה-90, אחרי זה דיברנו להכניס קצת מהאישיות לתוך המקצוע, אחרי זה אמרנו חצי חצי אישיות ומקצוע, עכשיו אנחנו לא צריך מקצוע, אישיות, זהו, זה מספיק. זה תנועה. מדהים. אתה... שמתי לב שאתה איכשהו מתייחס למקורות היהודיים, במיוחד תורת הנסתר, בתור איזושהי השראה שלך. נכון. לשיטה הזאת, לדרך חיים הזאת. איך זה בא לידי ביטוי בלהיות מי שאתה, השילוב של חוכמת הנסתר? זה כל חוכמת הנסתר, כל חוכמת הנסתר רוצה שתהיה מי שאתה. נגיד יש את אנוכי, השם, מתחיל את עשרת הדיברות, אנוכי, הראשי תיבות של זה, אני את נפשי כתבתי נתתי. היהדות היא מבוססת על זה שאנחנו רפורטרים בעולם, שאנחנו באים פה לספר את החוויה שלנו. כל הקבלה, כל הנסתר מדברת על משיכת שפע וקבלת שפע, והיכולת שלי להביא את השפע שעובר דרכי לתוך העולם, לתת את המתנות שלי. רבי נחמן מדבר על חיבור ישיר לבורא, קבלת מידע ישר מן הבורא, בכלל לא דרך סוכני מידע. הכל בסופו של דבר מתכוון לאותו דבר. אני בדיוק, יש איזה פילוסוף מהמאה ה-13 שנקרא אבולעפיה, שעושה קבלה שנקרא קבלת שמות, קבלה נבואית, ושבוע ראיתי ככה משפט שלו, ואני אקריא לך אותו, וזה כולם כבר הודו, על להיות רשות האדם נתונה לו למצוא דרך החיים, או להישאר בדרכו הידועה, נכון? זה הכי מה שאנחנו מדברים, אני רוצה לחפש את החיים שלי באמת, או להישאר בדרך הידועה שלי. או לבוא אל השער ולשוב לאחור, או ללכת לפנים תמיד עד שיראה פני מלך וידע אותו. שאני חושב שזה באמת המהות, אני רוצה ללכת לפנים, לא לסגת בשער, עד שאני אראה פני מלך וידע אותו, עד שאני אמצא את הדיוק הזה שהוא אני. מדהים. אתה יודע, יש... זה מהמאה ה-13 בספרד, כן? כן. אני חושב שזה, כאילו אם אתה מסתכל על האוכלוסייה, כמה באמת אתה חושב אנשים באמת אותנטיים ועושים באמת את המשימה שלהם כביכול, את הסיבה שלשמה הם נוצרו בעולם הזה, על פי האותנטיות והייחודיות שלהם, כי נראה שכולם כאלה על אוטו פיילוט. תראה, אנחנו כולנו חונכנו מאוד להתבייש בעצמנו.
אני חושב שהשיטה המערבית היא יצרה עוד דרך לגרום לנו בושה בעצמנו. יצרנו כל מיני מודלים של הצלחה, מודלים של יופי, מודלים של התנהגות, מודלים של מבנה אישיות, שהם כאילו המודלים הנכונים, וכל מי שלא יושב בתוך התבניות האלה, משהו בו פגום. ואז אנחנו בעצם מתביישים ומסתירים את עצמנו. כשאנחנו מתביישים ומסתירים את עצמנו, אנחנו פשוט מצמצמים את האור שלנו ולא נותנים חלקים מאוד גדולים בנו. אם אני מתבייש לדוגמה בזה שאני חופר, ואני כל הזמן מנסה לא לדבר הרבה, אני בעצם מצמצם את האור שלי, נותן פחות. עכשיו, אני לא חושב שזה למצוא את המקצוע המדויק שלי, אני חושב שזאת חשיבה קצת מיושנת, אלא זה באמת האפשרות לבטא את כל החלקים הפנימיים שלי שרוצים להתבטא החוצה. ואם אני נועל חלקים מסוימים בגלל בושה, בגלל חינוך, אז אני כן נותן הרבה פחות, ואני חושב שזה כולנו כולל אני, כן? זה לא שאני בא ואומר לך שאני לא שם, גם אני מאוד מתבייש בהמון חלקים בי, ועדיין מסתיר חלקים מסוימים, ועדיין לא מצליח לשים את כל כולי בחוץ. זה תהליך, זה כמו במתמטיקה, יש את הביטוי שואף לאינסוף או שואף לאפס. זה אף פעם לא מגיע, זה רק שואף, אז אני שואף לשם. אוקיי, עכשיו, כשאדם מגיע למקום הזה, שנקרא האני האותנטי, כביכול, והוא מחליט, אוקיי, איך אני עכשיו מתפרנס מזה? מה היית אומר לו לעשות? קודם כל הייתי אומר לו, סמוך על אלוהים. קוראים ניסים. זה עולם של ניסים. אנחנו שוכחים את הניסים, אבל זה באמת עולם של ניסים, זה דבר ראשון. דבר שני, ברגע שאני מסכים להניח את עצמי בחוץ, באותנטיות, קורה פלא של מגנטיות, שכל מי שזקוק לאותה איכות שאני מביא יודע איך להגיע אליי. הוא יודע לדפוק לי בדלת. והוא יודע לבקש ממני כבר את מה שהוא צריך. אנשים ביקשו ממני דברים שאתה לא מאמין. אנשים ביקשו ממני לגשר עם המשפחות שלהם, אנשים ביקשו ממני לבוא אליהם הביתה אחרי לידות, אנשים ביקשו ממני לעשות מסיבות, אנשים ביקשו ממני לעשות... מה שביקשו ממני עשיתי. ופתאום נהיה לי פרנסה, ופתאום נהיו לי מוצרים. עבדתי הפוך מכל ניהול עסקי קונבנציונלי שאתה מכיר. לא בניתי תוכנית עבודה, לא בניתי מוצרים, לא אחרי זה שיווקתי אותם, לא אחרי זה מכרתי אותם. הייתי אני, והקהל ביקש ממני את מה שהוא צריך ונתתי לו. תנועה הפוכה. נורא מעניינת, ותודה לאל, אני מתפרנס מזה כבר יותר מעשור, מפרנס משפחה עם 3 ילדים, יש לי כל מה שאני צריך, תודה לאל. וואו, זה מדהים. תשמע, קודם כל זה נשמע כמו כיף כן. יומיומי, לעשות את מה שבאמת הייעוד האמיתי של הנשמה שלך פה בעולם, שזה דבר חזק. אתה יכול לתת לי איזושהי דוגמה של אולי מישהו אדם שהגיע ופתאום מצא את עצמו והחליט לעשות את השינוי הזה, ואיזשהו סיפור של הצלחה מטאורית שקרתה לו, או שעדיין יש סיפורים שהם בגדר... יש לי הרבה מאוד סיפורים כאלה, באמת, ואני לפעמים קטן אמונה לגבי, לפעמים האנשים שבאים אליי יש להם יותר אמונה ממני. יש לי סיפור על בחור שהגיע אליי לפני איזה 6-7 שנים, והוא היה צלם, והתחלנו לדבר, ופתאום כזה נפתח לו משהו. יש משהו בשיטת עבודה הזאת, פתאום אתה כזה קולט שהמון חלקים שלך נטשת, שיש מלא כוחות שלך שאתה לא משתמש בהם, פתאום אתה אומר, רגע, למה אני לא משתמש בכל החלקים? מה אני עסוק בלשנוא אותם, להתבייש בעצמי, בלהלקות את עצמי, במקום לגייס אותם לטובתי? והוא בא ואמר לי, אני רוצה לעשות כנס ל400 איש. אמרתי לו, תקשיב, אנחנו בפגישה רביעית, חמישית, בוא תתחיל עם 20 איש, 15 איש, מה 400 איש? אמר, אני רוצה 400 איש. בתוך שבועיים היה לו 400 איש, וזה היה כאילו, לא, אני לא וואו. האמנתי, אמרתי, אני לא יודע אם אני יכול להמשיך ללוות אותך בכלל, שאתה ככה הולך כל כך גבוה, אני קטן אמונה לידך.
והוא באמת כאילו, וואו, היו לו איזה כמה שנים שהוא פשוט התפוצץ. יש לי את הסיפור, עוד סיפור של מישהו שהקים פה חברה מאוד גדולה וגלגל 40 מיליון שקל בשנה, שגם בזכות התוכן הזה הוא פתאום קלט, הוא עוסק בתחום הספורט והדיאטות, והוא כזה מאוד עצלן, והוא אוהב פיצות, והוא כל הזמן התבייש בזה שהוא עוסק בתחום הזה, אבל הוא בעצמו לא כזה, ופתאום איכשהו הוא הבין שהוא יכול לחבר את זה, ופיתח פה שיטה שהפכה להיות מאוד מאוד פופולרית בישראל. ממש, אני לא חושב שיש פה ישראלי שלא עשה את השיטה שלו, עשה כמה המון מיליונים מזה, ויש לי עוד מלא סיפורים כאלה. וואו, מדהים, מדהים. אתה חושב אה, אה, כל התוכן הזה והשיטה הזאת הם בעצם איזושהי תוצאה של הרשתות החברתיות? יש איזשהו עניין לא כאילו רק, לא רק. לצאת, להיות לא רק, אינפלואנסר? לא רק, אני אתן לך עוד דוגמה רגע, נגיד הגיעה אליי עורכת דין שהיא לא אוהבת עימותים, והיא שונאת בתי משפט, והיא מתכווצת מזה, ויש לה משרד מאוד קטן מזה. אמרתי, רגע, שנייה, מה את אוהבת? אמרתי, אני אוהבת שלום, אני אוהבת קרבה. אמרתי, למה את לא... עזבי את הבתי משפט, אל תלכי להילחם. תביאי את השלום, תביאי את זה. התחילה להביא את השלום ואת כל מה שהוא באמת היא, והמשרד שלה מתפוצץ היום. עכשיו, זה לא קשור לרשתות חברתיות. זה רגע הייתה הסכמה שלה לקחת חלקים שהיא אוהבת בעצמה, לשחרר את מה שהוא לא היא, ופתאום כל העבודה שלה השתנתה לחלוטין. עכשיו, ברור שהרשתות החברתיות מאפשרות להרבה אנשים לדבר את עצמם בחוצה וללמד את מי שהם ולהביא את מי שהם, אבל זה לא רק. מהמם. מה היית אומר לבן אדם שרוצה להתחיל את המסע הזה לעבר ה-state of mind הזה כמעט, שנקרא כביכול כנות, כנות עם עצמך, כנות עם היקום? זה איזשהו almost mindset או state of being, so נכון, to זה say. תוכנה. כן, מה היית אומר למישהו שרוצה להתחיל לצעוד? איזה צעד ראשון או שני היית מציע לו לעשות? ככה, צעד ראשון שהייתי מציע לו לעשות, זה קודם כל לדעת שהוא לא המחשבות שלו. זאת אומרת שכל הדברים שאני חושב על עצמי, אני חושב שאתה תקוע לי, כן, כן, אתה כן, כפול לי, אז אני לא יודע אם אתה אני שומע רואה אותי גם, או לא. אולי זה בגלל האינטרנט, אבל זה בסדר, זה עדיין מצלם. הנה, אני כן, פה. כן, כן. אני חושב שהשלב הראשון הוא באמת לדעת שאני לא המחשבות שלי, כי אני במשך שנים הסתובבתי עם המון המון שיפוטים על עצמי, והשיפוטים האלה גומרים אותנו. אני עצלן, אני לא יודע לרדת לפרטים הקטנים, אני לא בן אדם שהולך עד הסוף. קודם כל באמת לא להאמין למחשבות האלה שמספרות לי דברים עליי. והשלב השני זה באמת להתחיל לראות את עצמי באופן אוהב. באמת להסתכל על עצמי באופן אוהב, לראות את עצמי באופן יפה, באופן נעים, באופן חיובי. זה נורא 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 משמעותי. בשלב השלישי זה באמת להתחיל להביא אותי החוצה, באמת להתחיל לספר את הסיפור שלי, להתחיל לספר את איך אני עובד, להיות שקוף עם מי שאני, עם החלקים שבי, עם התכונות שלי, עם העבר שלי. ברגע שאני מתחיל להיות שקוף, אם אני מצרף לזה רצועת תוכן, התחלתי להתפרנס ממי שאני. אני אסביר למה אני אומר רצועת תוכן, אם אני מצרף לזה עוד תחום התעסקות, זאת אומרת, אני שקוף ואני מדבר על הורות, אני שקוף ואני מדבר על עסקים, אני שקוף ואני מדבר על התפתחות, אני שקוף ואני מדבר על עריכת דין, אני שקוף ואני מדבר על ראיית חשבון. ברגע שאני משלב רצועת תוכן לשקיפות שלי, התחלתי להרוויח ממי שאני. מעניין, וואו. אז, אז אתה אומר, צריך שיהיה איזשהו רצועת תוכן, צריך שיהיה איזשהו משהו להועיל לזולת, כביכול, על ידי זה שאנחנו מוצאים את האותנטיות שלנו, ואנחנו מוצאים איזשהו משהו שיכול להועיל כביכול לעולם, כי זה אמורה להיות כביכול
הכוונה תראה, פה. כשאני אומר רצועת תוכן, אתה אומר להועיל, האישיות שלי זה כבר מועיל. הרצועת תוכן היא כרגע דרך לתקשר עם האחר. זה הדרך ללמד אותו את האישיות שלי דרך כאב שהוא חווה. נגיד, אני ראיתי קורס אינטרנטי מטורף שנמכר במיליארדים לדעתי, שמה עושים ב5 ימים הראשונים של פרידה מבן זוג. אה, Mm. גאוני בעיניי, כי זה רצועת תוכן כל כך ספציפית. אני דרך אגב אוהב רצועות תוכן מאוד קטנות. ככל שהרצועת תוכן יותר קטנה בעיניי, המתאמים גדולים יותר, והאישיות יוצאת החוצה יותר. מקשיב. אתה יודע, יש היום את כל העניין של מיתוג אישי, מה שנקרא personal branding, ובכלל כל התחום הזה של קואוצ'ינג הוא נהיה מאוד, מאוד פופולרי. אה, רציתי לשאול אותך לגבי מי שרוצה לשמור על אותנטיות ב- ב- במישור, במיתוג האישי, מבחינת הפרסונל ברנדינג שלו, בעידן של כל המדיה החברתית. מה היית מציע לאותו אדם לעשות? אתה יודע, כשיש איזשהו מרוץ של להיות אינפלואנסרים, יש איזשהו מחקר שעשו לא מזמן, ששאלו ילדים בני 12, מה אתם רוצים להיות שתהיו גדולים? אז כולם אמרו אינפלואנסרס, זאת אומרת משפיעים במדיה החברתית. אה, אז מה, כאילו, מה היית מציע לאותם אינפלואנסרס שרוצים לבוא לרשת ולהשפיע? אני חושב שקודם כל מיתוג אישי זה משהו שאני קצת פחות מתחבר אליו, בגלל שהמיתוג האישי הוא להפוך את עצמך לברנד. וכשאני מדבר על להפוך את עצמי לברנד, אני הרבה פעמים מטשטש אותי על מנת ליצור איזשהו מוצר, אני מסתכל החוצה, אז זה מהחוצה פנימה ולא מהפנימה החוצה. כשאני מדבר על התנועה שלי, אני מדבר על תנועה שהיא מהבפנים החוצה, ולכן אני חושב שקודם כל לא להסתיר, לא להחביא, להביא את כל חלקי האישיות שלי, להביא את כל מי שאני, לא לנסות להביא את מה שנראה יפה, או מה שנשמע טוב, או מה שנראה לי באור, להביא את כל החלקים שלי החוצה, לדעת לדבר את כל החלקים שלי. ובאמת, ברגע שאני מתחיל להסתכל על עצמי בצורה אוהבת, אז באמת להתחיל ללמד את איך אני באמת עושה את הדברים. אנחנו יודעים לעשות את זה מאוד בבישול ובאיפור ובסידור בגדים ובלהתלבש. אני רואה אנשים יודעים להביא את הטיפים הכי קטנים שיש להם בתוך התחומים האלה. אותו דבר על האישיות שלנו, על ההתמודדות האמיתית שלנו בתוך מצבים. את אובססיבית ושולחת מלא הודעות לכל אחד שאת יוצאת איתו אחרי דייט ראשון, תלמדי להיות אובססיבית ולשלוח מלא הודעות אחרי דייט ראשון. אל תלמדי אותי להתאפק. תלמדי אותי את מה שאת עושה. יש לך מלא מחשבות טורדניות וחרדות, תלמד אותי מחשבות טורדניות וחרדות. אל תלמד אותי משהו שאתה לא. אוקיי, אבל בוא נגיד הדוגמה הזאת שלי, של ללמד את מחשבות טורדניות. מה התועלת בזה למישהו שלומד את זה? כאילו, אנשים לא רוצים טרדות ומחשבות טורדניות עכשיו. תן להם משהו ככה, אתה יודע, יותר להעביר את היום בכיף, כביכול, בלי יותר אז קודם כל, מדי. ביחס שמחשבות טורדניות זה כלי נהדר. כי מחשבות טורדניות זה סיפורים קבועים שאני מספר לעצמי בתוך הראש, והרבה פעמים הם מונעים ממני כל מיני נפילות הרבה יותר גדולות רגשיות שיש לי. לא סתם המערכת הרגשית שלי המציאה מחשבות טורדניות. וזה בדיוק העניין. כשאני מתחיל להסתכל על דברים בצורה אוהבת, אני מתחיל לראות את היתרונות שלהם. ברגע שאני מסתכל על דברים בצורה שלילית, אז הם רק נראים לי דברים גרועים. אם אני מסתכל על מחשבות טורדניות בצורה אוהבת, אני אגלה בדיוק מה החוכמה שבהם. וברגע שאני אגלה מה החוכמה שבהם, אני אוכל ללמד אותם. אני מלמד את החוכמה שיש בדבר. זה היפוך של הראש, זה הסתכלות הפוכה.
כן. זה באמת לגשת לדבר ממקור אחר. אני, אחד הכלים הכי חזקים שאני מלמד נקרא מיכל רגש, וזה באמת סיפורים שדרכם אני מרגיש את הרגשות שלי, ואני עובד את זה עם זוגות, אני עובד את זה עם הורים, אחד הכלים הכי משמעותיים שאני מלמד והכי פורצי דרך, והם היו בתוך זה שיכולתי להסתכל בכנות איך המערכת שלי עובדת בצורה אוהבת. מדהים, אז אתה עובד גם פרונטלית עם אנשים. אני עובד פרונטלית, בטח בסדנאות, בהרצאות, אחד על אחד, כן. אני מאוד חשוב לי המגע האנושי, מאוד חשוב לי לפגוש אנשים, להתחבק, לדבר, להסתכל בעיניים, אני מאוד אוהב. איזה עצה היית נותן לרווקים ולרווקות של מאזינינו כאן? מאיזה בחינה? מבחינתי זה אותו דבר. אני מבחינתי, אם אני מתחיל את הדייטים בהסתרה של מי שאני, אני כל הזמן ארגיש בתוך הזוגיות שזה או אני או הזוגיות. וכשאני אצא מהזוגיות אני אגיד, אלוהים, סוף כל זה נגמר, חזרתי להיות אני. אני רוצה מהרגע הראשון להגיד לבן בת זוג שלי, אני. אני לא רוצה אני וזוגיות, אני רוצה להיות אני בזוגיות. וברגע שאני בזוגיות, אני בכלל לא בזוגיות, אני כמו לבד, רק בזוגיות. אנחנו באמת הרבה פעמים מרגישים שאנחנו צריכים לבחור בין אותנטיות לקשר. כי בקשר אנחנו מאמינים שאנחנו צריכים לוותר על מי שאנחנו, או לפחות חלקים ממי שאנחנו. וזה פשוט לא נכון. כי גם הצד השני רוצה להיות מישהו, וגם אני רוצה להיות מי שאני, וזה עובד נהדר בקשר. כשאני מדבר על המקום של להיות מי שאני, אנחנו מדברים על 4 מנגנונים, שבדרך כלל אנשים עושים כשהם לא מצליחים להיות מי שהם בקשר. הם או מתאמצים כל הזמן במאמץ להיות מה שהם צריכים להיות, או שהם משקרים שהם הדבר הזה, או שהם נמנעים מקשר בכלל, או שהם עושים הפוך. עושים תיאוריות הפוכות כאילו לדברים המקובלים. ואני אומר, אם אני מזהה שאני מתאמץ, משקר, נמנע או אנטי, אני יכול לדעת שאני עכשיו רחוק מלהיות מי שאני, ותמיד להיזכר ולהגיד, רגע, אולי אני יכול להביא את מי שאני עכשיו, אולי בדייט ראשון, במקום להיות בחרדה ולשחק אותה כול, אני יכול להגיד, וואו, אני ממש בחרדה עכשיו, וואו, נרגעתי. אולי במקום לשחק אותה שלא אכפת לי, להגיד, וואו, אני ממש אכפת לי מכל דבר, אני רק חושב כל הדייט רק על איך שאני נראה. מה יקרה אם אני אגיד את זה בדייט הראשון? איזה שמיים יפלו עליי? כאילו שהצד השני אין לו בדיוק עכשיו סרטים, מחשבות טורדניות, התעסקות אובססיבית, כאילו שהוא לא עובר דברים ממש דומים למה שאני אומר. זה ישר מגליש אותנו לתוך שיחה אמיתית, ישר ירדנו 20 מדרגות בעומק. לגמרי, לגמרי. זה אפשר, כאילו, זה אפשר to apply it, כמו שאומרים, ליישם את זה, את השיטה הזאת, כמעט בכל תחום, בעסקים, בזוגיות, בעסקים גם כן, בתור חברה שמייצגת איזשהו מוצר מסוים. אה, חייב להיות איזשהו סוג של טרנספרנטיות, סוג של שקיפות, שבעצם מביאה תועלת לזולת. פשוט מדהים, מה אני אגיד לך, אני מאוד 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 מתרשם מהחשיבה המהפכנית הזאת, לא יודע, שמרגיש לי כאילו שנים, שאנשים פשוט חשבו לגמרי אחרת. זאת אומרת, תהיה מה שרוצים שתהיה, אה, אה, אם זה לרצות איזשהו תרבות מסוימת, או חברה מסוימת. איך אתה מתייחס לכל הדת והשיטה הזאת של כנות? מה זאת אומרת, מאיזה בחינה? מבחינת של דת,
בן אדם שהוא, בוא נגיד, דתי, או בן אדם שהוא אה, שומר מסורת, אני לא רואה קשר בין הדברים באופן, הם לא מתנגשים מבחינתי, כי דת היא ריטואל. היא ריטואלים שאנחנו מאמצים לעצמנו כדי לקבל איזשהו ביטחון בעולם. זה ממש לא סותר את מי שאני. מי שאני זה לא הריטואלים שלי. ריטואלים זה כלים שאני בוחר כי הם עושים לי טוב, הם עושים לי נעים. אם עושה לי טוב להניח תפילין כל בוקר, מדהים. אם עושה לי טוב לשמור כשרות, מדהים. אם עושה לי טוב ללכת לכנסייה פעם בשבוע, מדהים. אם עושה לי טוב, לא יודע מה, להיות במסגד, מדהים. זה ריטואלים שכל אדם בוחר לעצמו איך לסדר לעצמו, זה כמו מקלחות קרות, זה כמו מיליון דברים אחרים, כן? זה לא מצמצם את מי שאני, להפך. זה נותן עוד ייחוד למי שאני. אני נגיד, התוכן היהודי הוא תוכן שמאוד מאוד מדבר אליי, אני מאוד מאוד מתחבר אליו, הוא מעשיר אותי. רוב הדתות גם בעומק שלהם מדברות על להביא את מי שאני, להתחבר למי שאני, להיות יותר ויותר מי שאני בעולם. בעומק של כל הדתות זה הדבר, ואהבת לרעך כמוך, כאילו, מה יותר מקבלה יש פה במשפט הזה, כן? אומרים שהמשפט הזה הוא שווה לכל התרי"ג מצוות, כן? איזה עוד יותר מקבלה עצמית יש במשפט הזה, הוא השיא של הקבלה. אני חושב שמי שאנחנו באמת, יש לזה קשר לנפש האלוקית כביכול שלנו, כמו שמסופר בחסידות, הנפש אלוקית ונפש בהמית, שבעצם אנחנו מחפשים את הניצוץ האלוקי, שזה מי שאנחנו כביכול באמת. ברור. אני חושב שהנפש האלוקית והנפש הבהמית, אתה יודע שביהדות, בשונה נגיד מהנצרות, אין כל כך חלוקה בין נשמה לגוף. בשנים יותר מאוחרות זה כן התפתח, אבל בבסיס של היהדות הנשמה והגוף זה אחד. ויש סיפור כזה שהנשמה והגוף עולות למעלה לשמיים, ואלוהים אומר, למה עשיתם את כל החטאים? אז הגוף אומר, הנשמה הזאתי. זה היא בלבלה אותי, ואני שמע, אמרת, לא, זה הגוף הזה והיצרים האלה, הוא בלבל אותי, כן? כי ביהדות אין הבדל, אנחנו יצורים אלוקיים, הכל אלוקי בנו, הבשר שלנו אלוקי. אנחנו אלוקיים, היצרים הכי נמוכים שלנו הם גם הדברים הכי גבוהים שלנו. במיניות אתה יכול להגיע הכי נמוך והכי גבוה, נכון? באוכל אתה יכול להגיע הכי נמוך והכי גבוה. אתה הולך עכשיו למצעדת משלן, אתה מקבל אלוהות באוכל. זה אחד, אנחנו אחד הגוף והנפש, אנחנו אלוהים מכף רגל ועד ראש. וזה בדיוק השינוי של האהבה העצמית, כי שנים בעצם סגדנו למוסר הגבוה, וכל מה שהוא הגוף, אנחנו כאילו דחינו אותו, זה היה נראה לנו נחות יותר. וכל השינוי של להיות מי שאני אגיד, הגוף הוא אלוהי לא פחות. זה הכל אחד, הכל יפה. היצרים, הדחפים, הכל יפה. הכל מהמם, להכל יש מקום. זו חשיבה מדהימה. חשיבה שהיא, תשמע, היא אה, מביאה את הבן אדם לאותנטיות שלו. זה היה את הטרנד של להיות פגיע כביכול, vulnerable. נכון. אני חושב שזה התחיל לפני, לא יודע, 10 שנים. זה היה כזה טרנדי להיות vulnerable. ואני חושב שעכשיו, עם מה שאתה מביא, עם כנות, זה הדבר הבא. להיות מי שאנחנו, אבל באמת. נכון, וזה גם הרבה יותר קל ממה שזה נראה. אני חושב שהאנשים יש שם מחסומים נורא גדולים. מה? את זה אני אגיד? את זה אני אביא? מה, את הסאבטקסט שלי? את המחשבות הקטנות שלי? את הדברים שאני כאילו מסתיר תמיד, שאני יצאתי עם הכנות בהתחלה, דריה, הבת זוג שלי אמרה לי, אף אחד לא יבוא אליך. כולם רוצים שתלמד לשקר, אף אחד לא רוצה שידעו עליהם את הסודות שלהם. ואני אמרתי, לא נכון, זה להוריד טונות מהגוף שלי לספר את האמת שלי. אם אני כבעל עסק יכול להיות מי שאני מול הלקוחות שלי, אני הורדתי טונות מהגף שלי
והם גם מתחברים אליי בצורה אחרת, יש בינינו אהבה, יש בינינו קשר, יש בינינו מפגש. הם לא לקוחות יותר, הם נשמות שאני פוגש בעולם הזה. הם אנשים שבאים לעשות איתי מסע בעולם הזה. זה חיבור אחר. לגמרי, לגמרי. אז אתה אומר שאתה, אוקיי, אז אתה עושה גם סדנאות פרונטליות, נכון? שבדרך כלל לוקחות כמה זמן הסדנאות? תלוי איזה. יש לי סדנאות של יומיים מהבוקר עד הערב רצוף, יש לי סדנאות של כמה שבועות, יש לי ריטריטים, אני תופרת כל פעם משהו אחר. תראה, בסופו של דבר יש פה שתי חלקים, יש פה התקנת תוכנה חדשה, שזה הרגע המוח צריך לקבל תוכנה חדשה, ואחרי זה יש תמיכה טכנית, לראות שהתוכנה הוטמעה כמו שצריך במערכת. כי אתה מתחיל כאילו, רגע, גם פה אני יכול להיות, רגע, אבל מה אני עושה פה, רגע, אבל מה אני אגיד לילד שלי עכשיו? כמו שאנשים לא מדברים עם הילדים שלהם על כל מיני נושאים, כמו רגשות לא נעימים או חוויות לא נעימות, ואז לא מבינים למה הילד לא מספר להם דברים. אם אתם לא מדברים על נושאים מסוימים, ברור שהילד לא ידבר איתכם על נושאים מסוימים. מה, לדבר עם הילדים על הדברים האלה? למה לא? הבן אדם, הוא בא לעולם, זה העולם. כאילו, מה אתה מסתיר? את העולם? אז כל תחום אתה מתחיל כזה להטמיע את זה, ובהטמעה הטכנית יש אנשים שלפעמים צריכים ליווי ממש צמוד, ויש כאלה שאתם מבינים את זה בשנייה ומשדרגים את התוכנה ויפים. וואו, נשמע טוב, נשמע טוב. אני ארשום את האתר שלך בדיסקריפשן של הפודקאסט, ורציתי לשאול אותך, אה, כי אני רוצה לקנות את הספר, לא יודע אם הוא עוד יצא הספר שנקרא כנות. כן, הספר כבר 5 שנים בחוץ. נקרא אז להרוויח ממי שאני. הוא קיים כבר הספר? להרוויח ממי שאני? כן, כנות להרוויח ממי שאני, הספר כבר קיים 5 שנים. אוקיי, וואו, וואו, זה כן, קצת מצטער כנות שלא אומר. הסתכלתי, אני פה בארצות הברית. אפשר להשיג את זה באמזון או... זה באתר של פראג, יש לי הוצאה שמוכרת אותו, אני בדיוק רוצה אוקיי, לעסוק עכשיו בתרגום שלו לאנגלית. אוקיי, מצוין, מצוין. יש אותו תשמע, גם דיגיטלי, ואפשר לי פשוט לקנות אותו דיגיטלית גם, וגם להזמין אותו. כן, יש תשמע, שם אשמח. מלא סיפורי מקרה ודוגמאות מכל השנים שלי ספציפיים של עבודה. זה ספר עבודה עם תרגילים ולכתוב, וואו, זה ממש סדנה הספר. ספר עצמו. תשמע, כן, אם תצטרך עזרה בלתרגם, אשמח לעזור. נשמע טוב. אה, תקרא אותו קודם, תראה, אולי אם אבל תתחבר. כן, לא, אני אמרתי, חייב להיות פה ספר. כן, כן, יש. אני אנסה להשיג אותו איכשהו מכאן, מלוס אנג'לס. בהחלט נשמע משהו שחובה לקרוא ולהסתכל עליו, במיוחד אם יש בו יותר אה, קטע של, אתה יודע, ממש סדנה, לעשות, ליישם, יש וכהנה תרגילים וכהנה. והמון case studies, ואם אתה עושה את הספר מההתחלה עד הסוף, אתה עושה את התהליך. מהמם. מצוין, תשמע, יש לי עוד מלא שאלות לשאול אותך, אבל אנחנו בזמן קצת קצר, על הבוקר. אה, אתה יודע, כל הנושא של להתפרנס מזה, אני חושב שהרבה אנשים, כאילו, זה נשמע להם כמו איזשהו חלום מתוק, רחוק, וואו, אני יכול להיות האותנטי שאני ולפרנס את המשפחה שלי. ויש בזה קצת גם סיכון, אתה יודע, כי יש אנשים שהם בסך הכל, יש להם כבר איזושהי עבודה, יש להם כבר איזושהי יציבות מסוימת, עכשיו פתאום הם התחילו מהרפתקאות של להיות איזושהי אושיית ציבור שהיא אותנטית. זה קצת מפחיד מצד אחד, אבל מצד שני, אה, כמו שאמרת, צריך לסמוך על אלוהים. כי אם באמת יש פה משהו לתת, ויש איזושהי מתנה שאדם צריך לתת אותה, אז אם הוא לא ייתן אותה, חבל מאוד, זה פשוט כואב. זה נכון.
תשמע, גם זה לא צריך להיות שחור או לבן, אני יכול בתוך העבודה שלי, היומיומית שלי, בתוך הג'וב שלי, לאט לאט להתחיל להכניס את עצמי יותר. להתחיל לדבר את הרגשות שלי יותר, ולהתחיל יותר להביא את צורת המחשבה שלי, וחלקים שהשארתי בבית לצרף אותם, ולהתחיל יותר לעשות את זה בתוך היום יום שלי. אני לא חייב לעשות שינוי של 180 מעלות. אני יכול ללכת על שינויים הרבה יותר קטנים, ואני יכול להתחיל מדי פעם לכתוב כזה את עצמי החוצה, ורק בשביל הלייקים, ולא בשביל רגע פרנסה, ואני יכול רגע לצלם איזה סרטון עם איזה תובנה שפתאום הבנתי מהתבוננות על הילדים שלי, ולראות מה קורה. אני לא התחלתי כדי להתפרנס מזה. אני התחלתי את זה כי פשוט היה לי דחף לספר את עצמי החוצה, והקהל ייצר לי את המוצרים, והקהל גרם לי להתפרנס מזה. ולא היה לי שום תוכנית כזאת, זה לא היה באף חלום שלי שאני אתפרנס מזה. אחרי שאני עשיתי את הדרך הזאת, פתאום הבנתי שאני יכול ללמד אותה עוד אנשים לעשות אותם, אבל לי לא הייתה כוונה כזאת. בשיא התמימות יצאתי החוצה. אז פשוט זה לא מדהים. צריך להיות שינוי מאוד גדול, אפשר להתחיל ממש בצעדים קטנים. בהחלט, תשמע, זה נשמע כמו נס. זה נס, נס. אתה יודע, לעשות משהו, ובאמת להצליח בזה, זה סימן שבאמת יש לזה דרישה, ואנשים כבר, אתה יודע, במיוחד בעידן של AI, שכבר הכל נהיה דיפ פייק, ואתה כבר לא יודע מי זה מה, אני חושב הערך של האותנטיות עלה בכמה וכמה דרגות מאז שנכנס ה-AI. אז, אז זהו, אז כמה מילות סיום אולי למאזינים שלנו כאן בלוס אנג'לס. בטח. שאני אגיד, או שאתה רוצה להגיד כמה לא, מילות לסיום? שאתה תגיד, כן. אני רוצה להגיד לכם שאתם ואתן מדהימים ומדהימות בדיוק כמו שאתן. ושכל הדברים שאתם מלקים את עצמכם עליהן, ואומרים לעצמכם, אוי, רק אם לא הייתה לי את התכונה הזאת, רק אם לא היה לי את החלק הזה, אם לא הייתי עצלן, אם לא הייתי דחיין, אם לא הייתי כעסן, אם לא הייתי אובססיבי, אם לא הייתי מניפולטיבי, אז החיים שלי היו מושלמים. אז שתדעו לכם שהתכונות האלה הן תכונות מדהימות ומהממות, והעולם זקוק להן וצריך אותן, ואתם יכולים להתפרנס מהן. ואל תתביישו להביא את כל מה שאתם, גם אם מה שלא נראה נוצץ וצבעוני, כי מה שלא נראה נוצץ וצבעוני הוא הכי נוצץ וצבעוני. זה מילות הסיכום שלי. ולכו תרוויחו ממי שאתם, מגיע לכם לחיות את החיים האלה ככה. וואו, מדהים. רועי בן יוסף כנף, תודה רבה שהערכת איזה אותי, איש מיוחד ומדהים. ותודה רבה. תודה שהסכמת לבוא, וממש ממש הערכה גדולה, ותודה גדולה, ואנחנו נמשיך לעקוב אחריך ואחרי התובנות והאנרגיה המדהימה, וזהו, ונקווה שזה יגיע גם, נתרגם גם לאנגלית, ושזה יגיע ויפרוץ ימה וקדמה, צפונה ונגבה, עם השיטה אמן, הזאתי. אמן. כל טוב להתראות. ידידי, ביי. להתראות, ביי.